שבת בבוקר, יום יפה, אמא שותה המון קפה, אבא קורא המון עיתון, ולי יקנו המון בלון. שבת בבוקר, יום יפה, אמא שותה המון קפה, אבא קורא המון עיתון, ולי יקנו המון בלון. אפשר ללכת לירקון ולשוט שם בסירה, או לטייל עד סוף החול ולשוב בחזרה. אפשר לכתוב פרחים כאלה שלא עשו. כן, מאיה ומיקה, אתם לא שייכות לכיתה? רוצו, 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 רוצו. לא לרדת שם, לא לרדת. יאללה, כל הבנות, הנה, תקום עכשיו, תסתכל אליי. איזה בית אתם? מקסים, מקסים, מקסים. בוקר, צהריים, ערב, והיום נגמר. שמש מטפסת ונופלת, ועכשיו מחר. סתם קיוויתי שתבואי אליי ונפתור איזה תשבץ. רק רציתי שתבואי אליי ונאכל תפוח עץ או סקס. עוד שבת עברה בשקט, גם דפיקה וגם חונקת. עוד שבת יפה של קיץ, שוב עברה לי בלעדייך. עכשיו אנחנו מתחלקים לקבוצות, שימו לב, יש פה תחרות קבוצות ירוקות. אין בנים בנות, הסקאות! לא בנים בנות! זה לא בנים בנות, זה לא... הם גדלו וזה לא פלא, אתה בעניינים ואין לך לאן לפנות. יד ביד הולכים בטיילת, משנים נושא. חשוב יותר להיות שפוי ולא לדעת מה קורה. איי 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 איי, העולם שמח, העולם זורח, העולם שוכח. רגע, אתם צריכים למצוא אותם, להקיף אותם ולרשום את השמות. מי שמסיים 13 שמות בא אליי, אני בודקת, ואם כן... מחר יעשו מהם נייר ועליו מהומות בדרום איטליה, או בספרד רכבת נפרדה מהקטר, עיתונים בבוקר בערב ובצהריים. יש לכם אדר? כן! יש לכם לירן? כן! יש לכם רן? כן! יש לכם אביה? כן! יש לכם ספיר? יש לנו הכל, אנחנו ניצחנו בעצם. יש לכם יובל? יש לכם שחר? יש לכם יותם? כל הכבוד לשתי הקבוצות, כל קבוצה... אנחנו גם ניצחנו!
כשאני כך לבדי אני חוזר לסמטאות ילדותי אל נעוריי שנעלמו עם השנים לחברים שלי ההם הישנים. אני חוזר אל הצבעים. נדיר, יפה מאוד. אני אעשה את הנקודות. לא, תצביע. סביב. חביב, יפה. תודה שהוא ענה תשובה נכונה. מילה יפה מאוד. נדיר. מי לא ענה עוד שתיים? איך? הרבה מכספו. נדיר. ילד נחמד מאוד. נדיר. היה לנו? כשאני מקיפה את הפארק אני הולכת. סביב. אדם מנומס ונעים הליכות. היה לנו גם. עליתם על כל הזה, מאוד, כל הכבוד. את רוצה ליום העצמאות? כולם ניוטון. מה עם הולדת לילדי ובגן השעשועים על נדנדות נשבענו אמונים לכל הילדות, שיחקנו סמל וסוס ארוך וראשיות. המלחמות היו אז לא אמיתיות, היינו ילדים וזה היה מזמן. פריחת הפקן המסמיר והקיר, חלון אל ירח בגן הרפילים, רק גשם קטן, רק משב של אוויר, כי כשהוא לא שמח עצוב גם אצלי, תן הציץ שצומח בפרח זקן, שכל העלים בו יראו לו שכן, אל תוך הדנית של אוהב לא אוהב, העלים של הלא ינשרו בגשם קטן, במסמר ובקיר, בפריחת הפקן.